שלום וברכה. בפרשת נצבים מדובר על איש, אישה, משפחה או שבט, שהם חושבים, יתברך פרבבו לאמור, שלום יהיה לי, אני אהיה בסדר. ולמה? למען שפות הרבה את צמאה. למה הם חושבים שיהיו בסדר? התורה מבטיחה שזה לא יהיה בסדר. לא יווה השם שלו אך לא. והוא יזכה, הוא יקבל את כל העלה הכתובה בספר הזה. אבל למה הוא חושב שיהיה בסדר? אומר אבן עזרא הוא חושב שכיוון שהציבור הוא טוב, זה הערבה, מי שהוא שבע, טוב לו, הציבור הוא טוב, לכן שפות הערבה את הצמאה. גם אותו איש, אישה, משפחה, חושבת שהוא עושה, עובד עבודה זרה, הוא, הוא סוטה מדרך השם, מקיום התורה, גם לו לא יהיה בסדר, כי הוא חלק מהכלל. אם הכלל בסדר, גם אני בסדר. אומרת לנו התורה, אין כזה דבר. יש לכל אחד אחריות על הכלל. ואחד שאומר, הכלל יהיה בסדר, ולכן גם אני אהיה בסדר, למרות שאני מתחמק מהאחריות שלי, זה לא יקרה. כי לא יווה השם סלוח לו, לא, וישן אף השם בקינתו באיש ההוא. והדבר הזה הוא רלוונטי השנה מכל שנה אחרת שאנחנו מכירים. כי מה הפסוק אומר לנו? אתם ניצבים היום כולכם. מה זה היום הזה? היום הזה... זה היום של כניסה לארץ. היום הזה אתם עוברים את הירדן. היום של ספר דברים זה היום של הכניסה לארץ. לאו דווקא 24 שעות, אבל התקופה של הכניסה לארץ. וביום הזה אנחנו עומדים כולנו מאוחדים. אתם ניצבים היום בכניסה לארץ כולכם. ובלי האחדות שלנו, אנחנו לא נוכל לקיים, לבצע. את המשימה הלאומית שלנו, של הברית עם הקדוש ברוך הוא, צריכים את כולנו, כל אחד ואחד, כולנו לעברך בברית השם אלוקיך ובעלתו. והתחושה היא שתשפ"ה פותח בסימן של אחריות קולקטיבית, אחריות ציבורית, כפי שלא חווינו מעולם בזיכרון הקולקטיבי הקצר שלנו. כלומר, מדי שנה חושבים כל אחד על עצמו. מה יקרה לי, בריאות ופרנסה וילדים וכך הלאה. השנה כולנו חושבים מה יקרה לנו בתור עם, בתור ציבור. אנחנו מרגישים, חווים את פרשת ניצבים, את אתם ניצבים היום, כולכם, פה בארץ, פה בארץ, ואנחנו כולנו אחראים לקיום הברית ואין אף אחד שיכול להתחמק מזה. והלוואי, שני ראויים לניצבים היום כולכם, לעברך בברית, לשנה. שתכלה שנה וקללותיה, ושתחל שנה וברכותיה, שתהיה לכולנו שבת שלום ושנה טובה ומתוקה.